מה שהיה שלשום בכפר-כנא הוא תוצאה ישירה של קריאה למשפטי שדה ולרצח שנעשתה על-ידי שר לביטחון פנים. אני קורא מכאן לפטר אותו שר בלתי אחראי, שר שקורא להפקר דם. הממשלה כוללת שר כמו בנט שקורא לאזרח שנהרג כבר בידי, נרצח בידי שוטרים, שהוא מחבל. הוא בעצמו מחבל. אתם יושבים בממשלה שיש בה מחבלים, וראש ממשלה שמנצח על ממשלה של מחבלים. ראש ממשלה שבמקום לתפוס באותו רגע קצת אחריות, קצת אחריות, ולקרוא לנחם את המשפחה ולקרוא לרגיעה, הוא מציס, רוצה לשלול אזרחות מאזרחים שמוחים מחאה לא אלימה, רוצה לשלוח אותם לפלסטין. אדוני ראש הממשלה, אנחנו בפלסטין. אני יושב במולדת שלי, והשם של המולדת שלי מימים ימימה פלסטין, גם אם קמה במסגרת פוליטית אחרת. אנחנו נשאר כאן, ואתה תסתלק וממשלתך תסתלק בקרוב.